רוצה להתחיל עם יצחק שוורץ, אם אתם זוכרים, מפקד פלוגה ג' הוא נפצע קשה בעזה לפני כחודש. הוא נפצע ממש קשה וכל הפלוגה שלו הגיעה לבקר אותו כשהם יצאו להפוגה בבית החולים. הפעם הם חזרו לעזה ואחרי שבועיים בעזה הם יצאו והוא החליט להגיע אליהם ובעצם להפתיע אותם וללוות אותם ביציאה מעזה ובאיזשהו אופן לסגור איתם מעגל משם, מההפוגה. הנה, רגע מאוד מרגש. אליהם, אנחנו זוכרים את התמונות שהם באו אליו, היינו רוצים... זה מאמש בעצם, כן. שהוא מגיע מהאמבולנס ויורד ישירות אליהם, והוא גם אמר להם כמה מילים מאוד מאוד מחזקות. בואו נשמע את זה. אתם זוכרים את השיחה שלנו בארז, מתחת לגשר בכניסה, שהבטחתי, והנה אנחנו מקיימים את זה עכשיו. יצאנו כולנו, אתם יצאתם ואני התחברתי אליכם עכשיו מרצועת עזה, בתור גוש אחד, פלוגה יחידה אחת לוחמת. אני מזכיר, אנחנו פלוגה אחת, אנחנו יחידה אחת לוחמת, ומול פלוגה ג' אף אחד לא יכול לעמוד. מדהים. יחידה אחת לוחמת, באמת ראינו, הוא רצה לסגור ולהגיע לשם, שהם יהיו יחד, והנה, בבקשה. ישר כוח גדול, תודה. עם ישראל חי.